הפועל טוטו, זה מה שדורנו, הפועל תל אביב, יופי. שוער כחולים, זה לא מכבי תל אביב. שוער ימני. הגדלתי לכם את המסך שתוכלו לראות. הפועל תל אביב. אל תחשדו, זה צבע לבן, לא צהוב. שוער אדומים, הירוק. שוער כחולים, שחור. כולם מעודדים רק הפועל, יפה. כל הכבוד הפועל. כל הכבוד להפועל. כל הכבוד לעודדים של הפועל. רומי, יוטיוב. נכון אחותי מעצבנית? בטירוף, תגידו בתגובות. היא זאת שהסתירה, היא זאת שעשתה עם הראש. יפה. למה לקחת? למה לקחת? בש! מי זה הדפוק הזה? מי זה? אני לא הבנתי מה. לא היה פאול על דאבל פה. טוב, אני צריך לראות את המשחק נראה לי. אני חייבת לעודד אותו. נראה לי שלא נתראה פעם. טוב, אולי פעם הבאה.